ערב טוב, נשים יקרות. אני רוצה לברך אותנו בסייעתא דשמיא שנזכה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים בואים במהרה בימינו, אמן. אליהו נביא, אליהו תשפילהו גלעדי במהרה, ממשיך דוד אליהו נביא זכור לטוב, ונזכה לראות בסייעתא דשמיא בבניין בית המקדש השישי במהרה בימינו, אמן. כי עין בעין יראו בשובני ציון, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה קרבה מועד. השיבנו אדוני לך ונשוב וחדש ימינו כקדם. ונזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים, ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. השיעור בסייעתא דשמיא זה לעילוי נשמת הרב רבי חיים יוסף שרעבי בן דוד ורחל עליו השלום, תהי שם תרצו בצורה החיים, זכותו תגן עלינו. לעילוי נשמת הרב הרי גמליאל בן ורדה ויחי עליו השלום, תהי שם תרצו בצורה החיים, זכותו תגן עלינו. לעילוי נשמת אלחננאל מרדכי בן רחל עליו השלום, תהי שם תרצו בצורה החיים. לעילוי נשמת אהרון בן חווה עליו השלום, תהי נשמתו צרורה בצורה החיים. לעילוי נשמת מיכל בת חיים ואסתר עליה השלום, תהי נשמתה צרורה בצורה החיים. לעילוי נשמת לוי בן חנה עליו השלום, תהי נשמתו צרורה בצורה החיים. לעילוי נשמת שרי מיטל בת מנחם בנדל ומיכל עליה השלום, תהי נשמתה צרורה בצורה החיים. לעילוי נשמת רחל חיה טוניה בת רות וראובן עליה השלום, תהי נשמתה צרורה בצורה החיים. ולעילוי נשמת מרינה בת יחיה בת דוד ורחל עליה השלום, תהי נשמתה צרורה בצורה החיים. ולכל הנשמות שאין להם מי שאמר להם קדיש, שבעזרת השם יזדקו איתנו בעזרת השם. ברכם תארם רחמי צדקתך תמיד גם להם. ובסייעתא דשמיא גם לרפואה שלמה של חנה בת מרים, לרפואה שלמה של יונה בת שרה זוהר, רחל בת כמר לבנה, לרפואה שלמה של תמר בת נעמי נדיה. ובסייעתא דשמיא לכל מי שצריך רפואה שלמה מאלף עטף, וכל מי שבריא שהקדוש ברוך הוא ימשיך את בריאותו. מי? ארז בן נחמה. ובסייעתא דשמיא רפואה שלמה לארז בן נחמה ולשרה בת מלכה בעזרת השם. אין לה רפאן עליהם, אין לה רפאן עליהם, נרפאן עליהם בתוך כל חולה עמו ישראל. ולרחל חיה בת לאה שרה ושרה רחל בת חסידה שרה, ולכל מי שצריך מאלף עטף בעזרת השם, וכל מי שבריא שהקדוש ברוך הוא ימשיך בריאותם ברוחניות ובגשמיות בעזרת השם. אנחנו כבר ממש לפני חנוכה, אנחנו פרשת וישלח השבת הזאת, שבת הבאה בסייעתא דשמיא זה פרשת וישב, אנחנו ממש, זה כבר ממש, אז אחרי זה חנוכה. אז בסייעתא דשמיא יש לנו זכות מאוד גדולה, והיום, עכשיו, זה ההזכרה של רבי אברהם דוב בר, עליו השלום, זכותו תגן עלינו. ואני חייבת לספר לכם שביום שבת, כלומר, בלילה, בערב שבת, אחרי הקידוש ואחרי הסעודה, ישבתי וחשבתי עליכם, על השיעור שבסייעתא דשמיא, השם רוצה שאני אעביר. והקדוש ברוך הוא נתן לי להוציא את הספר בת עין. אבל אז לא ידעתי שיש את ההזכרה של המחבר של הספר בת עין, היום בלילה, זאת אומרת מחר. ושלחת לכם את זה בוואטסאפ שתוכלו להדיק לונר בסייעתא דשמיא לרבי אברהם דוב בר עליו השלום, זכותו תגן עלינו. אז בסייעתא דשמיא אנחנו נלמד היום גם מבת עין, מספר בת עין, הספר שהוא כתב. וזה מאוד מעניין, זה פשוט, זה כי הקדוש ברוך הוא רצה שאני אתן לעילוי נשמתו, שהזכות שלו תגן על כולנו. ואנחנו עכשיו הולכים ללמוד היום מיעקב אבינו איך להפוך לילה ליום, זאת אומרת דין לחסד. ואנחנו רואים שיעקב אבינו חוזר עכשיו לכיוון ארץ כנען, וכשהוא חוזר בא אליו עשיו עם 400 חילות. ואנחנו דיברנו על 400 חילות בשיעור שעבר, מאלף עטף, טף, שזה 400, זה ההסתר הכי גדול, בכדי רצה עשיו שאנחנו נבין שאין, לחשוב חס ושלום שאין הקדוש ברוך הוא, אלא כל זה טבע. ואנחנו זוכרים שאלוקים, שזה שם הקדוש ברוך הוא של דין, בגימטריה זה הטבע. ורצה שנחשוב שהכל טבע, ובטבע האש שורפת, המים חונקים, הגיבור מנצח. אבל לא כשהקדוש ברוך הוא נמצא במשוואה, לא כשאדם מאמין בקדוש ברוך הוא, אז בסייעתא דשמיא כל הדינים מתמתקים, ורק חסד רואה אותו אדם, והקדוש ברוך הוא מציל אותו מכל דבר שבא לפניו. כל אתגר שיש לו, כי זה כל אתגרים של אמונה, כל אתגר שעובר הקדוש ברוך הוא מסייע בידו. ואנחנו רואים שמה עושה יעקב אבינו, אז הוא מכין את עצמו,
הוא מכין את עצמו בזה שהוא מכין לו דורון, מתנה הוא נותן לאחיו, כמו צדקה הוא נותן לאחיו, והוא מכין את עצמו בתפילה לקדוש ברוך הוא, והוא מכין את עצמו למלחמה. הוא מחלק את, את המחנות לשני מחנות, את כל הילדים שלו, האנשים שלו, השפחות, המשרתים שלו, הוא מחלק לשתי מחנות, שאם יקרה משהו למחנה אחד, המחנה השני יישאר. כל מה שאנחנו רואים עכשיו בפרשה הזאת, זה הכל לעתיד לבוא. זה הכל לעתיד לבוא בדור של אחרית הימים, שזה אנחנו. וזה הקונפליקט בין אדום לעם ישראל, ובדיעבד בין אדום, עם ישראל וישמעאל. וזה בדיוק מה שאנחנו נמצאים בו כרגע. ואז זה אומר כך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. אומר יעקב אבינו, קטונתי, אני קטן, זה יעקב אבינו. מה זאת אומרת אני קטן? אנחנו יודעים, יעקב אבינו נמצא אצל נבן 22 שנה, וכל השנים האלה שומר תורה, שומר שבת, עושה, אפילו לבן מרמה אותו, כל פעם מרמה אותו, רימה אותו, נתן לו, תראו לכם, רימה אותו באשתו, נתן לו את לאה, רימה אותו במקום את, עבד שבע שנים עבד, ולא קיבל שכר. אלא השכר שלו היה אמור להיות רבקה, סליחה, לאה. סליחה, השכר שלו אמור היה להיות רחל. ובמקום לקבל את רחל, קיבל את לאה. קם בבוקר וראה שזאת לאה. אחר כך בסייעתא דשמיא עוד 7 שנים. ואז, וקיבל את רחל אחרי 7 ברכות שעשו ללאה, קיבל את רחל, עבד אותו כבר 14 שנים. בקש ממנו שרוצה לחזור לבית אביו, אומר לו, תישאר איתי עוד קצת, יש לי ברכה ממך, כי השם איתך. נשאר איתו, אומר לו, מה אתה רוצה בתור שכר? אומר לו, אתה אל תביא לי כלום, אבל כל מה שיוולד, עקודים, נקודים, ברודים, מהכבשים, אותם אני לוקח. ואז הוא רואה, והוא כל פעם משנה לו, וכל פעם משנה את התנאים, וכל פעם מנסה לגזול אותו, ובכל זאת, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. יעקב אבינו, במקום להתלונן, ולהגיד, ריבונו שלו, מה קורה פה? תראה כמה אני צריך לברוח, אני נמצא כל הזמן בסכנה אצל לבן, תסתכל מה קורה לי הקדוש ברוך הוא, מערימים עליי, משקרים עליי, כי הבנים של לבן, תיבדים של לבן לא היו בנים עד שהגיע יעקב, ולבן הייתה לו מגפה בכל העדר שלו, בקושי נשארו לו כבשים, ומחר ולא היו לו בנים, זאת רחל שלקחה את העדר, היא הייתה רועה צאן, היא הייתה רועה צאן כי לא היו לו בנים, אבל כשבא יעקב באה לו ברכה, ואז נולדו לו בנים, ומה אמרו הבנים שלו? שהכל מאבינו לקח, והכל שקר, גם היה צריך ללחם עם כל השקרים שמערימים עליו. הוא לא גזל מאף אחד שום דבר, שום דבר, כל מה שהוא עשה זה היה בזכות מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו ברכה, והברכה באה למי שהוא היה איתו. ואחר כך עוד השימו אותו בגזל, השימו אותו, ומסכן יעקב אבינו, שהוא מידת האמת, היה צריך כל הזמן לדבוק בקדוש ברוך הוא, והוא לא התלונן. לא רק שהוא לא התלונן, אלא עומד עכשיו מול עשיו וכל חילותיו, 400 חילות, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשני מחנות. תראו איך אנחנו עכשיו נלמד, איך הופכים לילה ליום יעקב אבינו. אז אנחנו רואים שיעקב אבינו אומר שהוא קטן במעשים ומצוות. אומר על זה, אומרת על זה הגמרא, מסכת סודה דף ה עמוד א', אומרת כך, אומרת הגמרא, תלמיד חכם צריך שיהיה בו אחד משמונה בשמינית. אומר על זה רש"י, תלמיד חכם שהוא בקי בתורה ובהלכות, צריך שיהיה בו מעט גאווה. איזה מעט גאווה? אחד משמונה בשמינית. אומר על זה, הגאון מביא לדבר מאוד יפה. אומר הגאון מבינה כך, מה זאת אומרת אחד בשמונה בשמינית? השיב הגאון לתלמידו, כששאלו את הגאון מבינה, ענה כך, תן דעתך ללשון המאמר, בוא נסתכל על המאמר. אחד משמונה בשמינית, אחד משמונה, שמונה זה לשון נקבה. כי כשאנחנו סופרים בעברית, יש לנו זכר ונקבה. שמונה זה לשון זכר, שמונה זה נקבה, ועם קמץ זה זכר, אז שמונה זה זכר, בשמינית לשון נקבה, שמינית זה נקבה. זאת אומרת, ערבוב זה של לשון זכר ולשון נקבה, במאמר שלפנינו, לא בא אלא לרמז, למה אמרו את זה במסכת סוטה, אלא רק בשביל לרמז לנו לפרשה השמינית מפרשת בראשית, הפרשה השמינית מפרשת בראשית, היא פרשת וישלח. תספרו את הפרשיות, זה פרשה שמינית. הפסוק השמיני בפרשת וישלח, בסייעתא דשמיא, הוא הפסוק, קטונתי מכל חסדים. אז הוא אומר,
לכן מסכת סוטה מתייחסים לפסוק זה, קטונתי מכל החסדים, שזה הפרשה השמינית, הפסוק השמיני שבתורה, ופסוק זה מתחיל במילה קטונתי, אומרים חזל, שזאת אומרת שתלמיד חכם צריך לשים לב, אחד משמונה בשמינית. ואז הוא אומר, ויהי קטן וצנוע בעיניו. זאת אומרת, אדם רוצה לרקח דינים, צריך להיות קטן וצנוע בעיניו. לא בעל מידת הגאווה, אלא קטן וצנוע בעיניו. מה זאת אומרת קטן וצנוע? תדעו לכם שככל שאדם לומד, ככל שהוא לומד יותר וככל שהוא יודע יותר, עצם הלימוד שלו ועצם הידיעה שלו צריכה לגרום לו למידת הענווה. ומדוע זה יגרום לו למידת הענווה? ואנחנו לא עלינו רואים את זה לפעמים ממש להפך. למה? כי ככל שאדם לומד, הוא מבין כמה הוא קטן בעולם הזה וכמה הוא לא יודע. אנחנו ניתן דוגמה בלימודי חול. כשאדם לומד באוניברסיטה, באיזשהו מדעים, אם זה ביולוגיה ואם זה כימיה ואם זה פיזיקה, על מנת להיות מומחה באותו תחום, ומומחה במרכאות, כי הוא כל הזמן צריך להתחדש, אבל על מנת להיות מומחה בתחום מסוים במדעים, הוא חייב כל הזמן לקרוא ולהתחדש ולקרוא ולהתחדש. הוא כמה לימוד הוא צריך לעשות. וכשהוא לומד, אז הוא בעצם אומר, רגע, אבל אני לומד תחום מסוים באותם מדעים, והקדוש ברוך הוא כל המדעים וכל מה שנמצא, הכל הוא יודע. את כל הרזים הוא יודע. אז כמה אני קטן בעולם הזה. ברגע שאדם מרגיש שהוא קטן, שהוא עין בעולם הזה, אסתעיני להרים, מאין יבוא עזרי. לא אני, ברגע שהוא עין, אני זה אותיות עין. ברגע שהוא עין, אז בסייעתא דשמיא הוא נכנס לכתר. ואז בכתר, כי עין זה כתר, ואני זה מלכות. מלכות זה ממשות. מלכות זה מלך. מלכות זה מלכה, זה ממשות. לכן כשהוא מחשיב את עצמו כעין שהוא קטן, הקדוש ברוך הוא עושה ממנו יש. הוא מקבל שכר של 310 אורות. למה? כי הוא הופך להיות יש. כמו שאמרה חווה בבראשית, שהנחש הסיעני. הסיעני, אומרים חזה, זה יש ואני. אז בסייעתא דשמיא, כשאדם הוא אני, יש לו תחושה של ישות. שהוא משהו, יש לו גאווה. אבל כשאדם הופך תעני לעין, שהוא מבין שהוא קטן בעולם הזה, והוא בא לעשות תיקון בעולם הזה, וזוכה לעשות, אי אפשר לעשות את התיקון אם אין לנו מידת הענווה, אם אין לנו יראת השם פנימית, לא רק חיצונית, אלא גם פנימית. פנימית זה בלב, זה לא מספיק מהחיצוניות להראות שאנחנו רצים לבית כנסת, זה לא מספיק. אלא בלב צריך יראת השם. מה זאת אומרת יראת השם? יש עין רואה, אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רואה הכל. אנחנו ערומים בשבילו. ערום בעריהו מכיר אותנו. הוא רואה הכל. גם הכוונות שלנו, גם הפוליטיקה שלנו מאחורי הדברים, הוא רואה את הכל, הכל נהיר וברור. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר ירמיה בשם השם, האם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו? נאום השם? אתם חושבים שאתם יכולים להסתתר ממני? אני לא רואה? את ההצגות אנחנו יכולים לעשות בחוץ כמה שאנחנו רוצים, אבל בהצגות אנחנו לא מרקחים דינים, רק באמת, רק בדבקות באמת. לכן מה אומר בעצם יעקב? בינו שהוא מידת האמת. מה הוא אומר? קטונתי מכל החזדים ומכל האמת, אשר אותיות אירס, עשית, אני עושה תשובה, עשית איזה ראשי תיבות, עשרת ימי תשובה, זה עשית, אשר עשית את מאלף עטף אני מתקן, עבדך אני עבד שלך הקדוש ברוך הוא, כי במקלי עברתי את הירדן. מה זאת אומרת במקלי? לעניות דעתי בסייעתא דשמיא כל זה במקלי, זה בית, האותיות החיצוניות זה בית ויוד, שזה יוד בית השבטים, יוד בית השמות של הקדוש ברוך הוא, יוד בית שמות של הקדוש ברוך הוא של חסד, יוד קי וו קי, יוד בית השמות של הקדוש ברוך הוא של תשובה, יהיה אשר יהיה בסייעתא דשמיא, יהיה אשר יהיה, כי אשר זה ראש, שם אותן הקדוש ברוך הוא של ראש לכל העמים, ולכן במקלי מקל בזכות אבותיי הקדושים, הקדוש ברוך הוא תרחם עליי ותעזור לתקן את מה שעשיתי לא טוב,
ואז הוא אומר, מה זה מקל? מקל זה סופי תיבות של אברהם, יצחק ויעקב. אברהם נגמר במם, יצחק בקוף, ישראל בלמד, זה מקל. מה זה מקל? קוף זה 100, למד זה 30, מם זה 40, 170. 170 זה ניסן, שבזכות אבותינו הקדושים, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא גם יוציא את הילדים שלי לעתיד לבוא מגלות מצרים, שגלות מצרים בעצם כללה בתוך את כל הגלויות. ולכן אנחנו רואים פה, הוא מכוון אפילו על גלות מצרים, עבדך כי אשר עשית את עבדך כי במקלי עברתי את הירדן, הוא מרקח דינים כי קטונתי. מה זה ירדן? ירדן זה ירד דין, זאת אומרת הוא מרקח את הדין. למה הוא הופך אותו? להזה. ה' זה 5, ז' זה 7, עוד ה' זה 5, ביחד זה 17, כמניין טוב. טוב זה שם הדעת של הקדוש ברוך הוא, זה רק מי שיש לו דעת את השם אמיתית, דעת בלב, לא דעת מהפה החוצה. זה לא מספיק לדעת את הקדוש ברוך הוא מהפה החוצה, אלא צריך לדעת אותו מהלב, להרגיש אותו בלב, לדעת שהשם, אנחנו בסופו של דבר נעמוד ביום הדין הגדול. כשהנשמה יוצאת מהגוף, היא עומדת לפני הקדוש ברוך הוא, מה היא תגיד לו? הקדוש ברוך הוא אומר לנו את כל האמת, את כל הפוליטיקה שלנו מאחורי המילים, את כל הדברים שהתכוונו. ומה נגיד לו? אין מה להגיד. אז מה עושה? האדם חותם על ההצהרה שכל מה שהקדוש ברוך הוא יראה לו זה הכל אמת. והוא לא יכול לפצות את הפה, וכמה צער יש לנשמה כשהיא יוצאת, כי היא מבינה, אוי איזה שטויות עשיתי בעולם הזה, איך שמעתי ליצר הרע. אין שתי רשויות, יש רשות אחת שזה הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא זה אמת והחותמת שלו אמת. בראשית ברא אלוקים, סופי תיבות אמת זה החותמת, אשר ברא, זה החותמת של הקדוש ברוך הוא. הוא מסיים את כל הבריאה אשר ברא אלוקים לעשות, עוד פעם סופי תיבות אמת. זה החותמת של הקדוש ברוך הוא. מי שלא מוציא את האלף של הקדוש ברוך הוא משוואה נשאר מת. זאת אומרת רשעים קרויים מתים בעולם הזה. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים זה דעת השם. מה זאת אומרת דעת? מי שיש לו דעת השם בלב, לא רק בחיצוניות אלא ממש בלב, אז הוא בעצם בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז הוא הופך להיות שותף לקדוש ברוך הוא של הבריאה. ופה אנחנו ממשיכים בסייעת הדשמיה, מה רוצה מאיתנו הקדוש ברוך הוא? אז הוא אומר ככה, הקדוש ברוך הוא, הוא אומר והאמת והשלום אהבו. זאת אומרת הקדוש ברוך הוא אומר בזכריה הנביא שהוא רוצה אמת ושלום. כי ברגע שדבקים בקדוש ברוך הוא שזה אמת, יש גם שלום. ואומר הקדוש ברוך הוא שהוא לא מצא כלי ברכה לעם ישראל אלא השלום. אם אין שלום אין כלום. כשאדם יש לו שלום, יש לו פרנסה, יש לו זיווגים לילדים, הוא רואה זר בר כמדור אשר מבורך. כשיש לאדם שלום סביבו, הכל טוב. אם היה לנו שלום, זאת אומרת, אם היה לנו על כל פשעים תחסי אהבה, אם היינו מקיימים את זה והיינו אוהבים אחד השני באמת, אז בסייעת הדשמי כבר היה משיח פה והיה שלום על כל עם ישראל ועל כל העולם כולו. כולנו היינו בשלום. אז אנחנו רואים, עכשיו בואו נסתכל. אומר על זה רבי, איך עושים שלום? אומר על זה רבי יוחנן, מסכת כתובות, כתוב כך, דאמר רבי יוחנן, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו. תשימו לב, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו. מה זאת אומרת? אז הוא אומר כך, שנאמר בפרשת ויחי, כתוב, יעקב אבינו מברך את יהודה, את הבן שלו יהודה, ושמיהודה יצאת מלכות, ושם יוצא משיח בן דוד, והוא אומר לו ככה, בסוף הברכה הוא כותב, ולובן שיניים מחלב. מה זאת אומרת לובן שיניים מחלב? שכשאדם מחייך לחברו ומקבל אותו בסבר פנים יפות, ולא משנה כמה challenges he has, כמה אתגרים אנחנו עוברים, אז ברגע שאנחנו מאירים פנים לאדם השני, הקדוש ברוך הוא בסייעת הדשמיה מאיר לנו פנים, וזה יותר טוב מכל צדקה שאנחנו יכולים לעשות בסייעת הדשמיה. ומה זאת אומרת? במידה שאדם מודד מודדין לו. כולנו עוברים יסורים בעולם הזה. אין אדם שלא עובר. איך אנחנו מרקחים את הדינים מעלינו? כי מה זה דינים? השם דופק לנו בדלת כי עשינו משהו שהוא לא בסדר. אז, כי אין יסורים ללא אבון. אז עשינו משהו. ואם לא אנחנו עשינו, אנחנו מתקנים את מי שהיה לפנינו, שכבר יצאו מהעולם, אנחנו מתקנים את זה. ואם אדם הוא עוד יותר צדיק, אז הוא גם מתקן את כל הדור. ואז באים עליו יסורים בשביל כל הדור. אז הוא מרקח את הדינים מהדור. ולכן איך אנחנו מתקנים את זה? אז כתוב ככה, והיה מעשה הצדקה,
והיה מעשה הצדקה שלום. זאת אומרת שאדם עושה צדקה ומביא שלום לעולם. זה בישעיהו הנביא. הוא כתב, כשאדם עושה צדקה ומביא שלום לעולם. וכתוב, עבודת הצדקה השקט והבטח. זאת אומרת שעבודת הצדקה מביאה שקט וביטחון. זאת אומרת, אדם נמצא בשלווה. עד עולם, לעולמים הוא נמצא בשלווה. עכשיו בואו נסתכל. איך בן אדם עושה את זה? אז כתוב מסכת בבא בתרא בדף י', כתוב כך, שאדם נותן צדקה בכסף, הקדוש ברוך הוא מברך אותו בשש ברכות. אבל כשאדם נותן צדקה בחיוך, במילה טובה, השם מברך אותו ב-11 ברכות. 11 ועוד 6 כמניין 17. 17 עוד הפעם מניין טוב. הזה, אתם רואים? מניין טוב. זאת אומרת שיש לו דעת את השם. מה זאת אומרת דעת את השם? זאת אומרת ש-11 ברכות, וו, כשזה 6 ברכות, זה וו הווידוי. וו הווידוי זה אמת. הוא דבק באמת, הוא יודע שהוא שליח של השם לכסף של השם, הכל שייך לקדוש ברוך הוא, שום דבר לא שייך לנו. תינוק נולד, אנחנו רואים תינוקות נולדים, האגרוף שלהם הוא קפוץ, ככה. למה? היצר הרע סוגר להם את היד, ואומר להם, תיקחו כל מה שאתם יכולים בעולם הזה. אבל כשאדם יוצא מן העולם הזה, בנות יקרות, אי אפשר לקבור אותם עם הידיים שלו לא פתוחות, שהוא לא לקח שום דבר. שהוא לא לקח שום דבר. תדעו לכם, חברת קדישה אומרת, קשה לפתוח את היד של האדם. אי אפשר לקבור אותו בלי ידיים, להראות שבעצם לא לקחת כלום. יצר הרע, כשתינוק נולד, סוגר לו את הידיים, תיקח, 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 תהיה בולען. כמה שיותר, תיקח יותר טוב. אבל כשהוא יוצא מן העולם, בלי כלום, הוא נכנס עירום ויוצא ארום. שום דבר. הוא משאיר הכל למי שבא אחריו. זאת אומרת, כל מה שיש לנו באמת לא שייך לנו. זה שייך לקדוש ברוך הוא. זה רק בהשאלה. אנחנו נמצאים, כי כל אחד קיבל בדיוק מה שהוא צריך לתיקון שלו, לא יותר ולא פחות. בדיוק מה שאנחנו צריכים, יצאנו מהעולם, אדם שבא אחרינו, הוא מקבל את מה שהוא צריך לתיקון שלו. הכל, זה דין וחשבון, זה הכל עם חשבון נעשה על ידי הקדוש ברוך הוא. לכן הוו זה וו הבידוי. ואחת עשרה ברכות זה השלמת שם השם, כי אדם שנותן חיוך, כשהוא נותן כסף, הוא נותן מהשם. כי אומר הקדוש ברוך הוא בחגי הנביא, לי הכסף והזהב, זה שלי אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא שלכם. אני רק נותן אתכם שליחים שלי. אבל חיוך ומילה טובה זה כבר שלכם. זה הבחירה החופשית שלכם, בחרתם לתת מחיוך ומילה טובה. אז זה כבר מגיע מהלב שלכם, כשאתם מבינים שיש בעל הבית לעולם. יש לכם דעת את השם. ולכן זה 11, 11 זה השלמת שם השם, זה הוו קי, כי יד על כסי המלחמה להשם והמלאק מדור דור, שם השם הוא לא שלם עד שהמלאק ימחה, במהרה בימינו אמן, והשם השם הוא יוד קי, אז בשביל להשלים אותו צריך וו קי, כשאדם משלים אותו בצדקה עם חיוך במילים טובות, הוו זה 6, היי זה 5, ביחד זה 11, מקבל 11 ברכות, 11 ועוד 6 זה 17 כמניין טוב, אז הוא מתברך בטוב, השם משפיע עליו טוב מלמעלה. ואז בסייעתא דשמיא פותח לו את השערים, לו, לילדים שלו ואיתו לכל עם ישראל. כי ההשפעה של עם ישראל הוא על כל העולם. ולכן בנות יקרות, צריך שתהיה גם יראת שמיים פנימית. ואז כתוב כך, אומר על זה בת עין, פרשת וישלח, וזהו שאמרו ישראל נעשה ונשמע. קודם קבלת התורה, היו צריכים להיות בהזדקחות גדולה, כדי לעמוד על הר סיני. ולא היה אפשר להם להזדקח במדרגה הגדולה עד שיגיעו לבחינת נשמע. זוכרים אמרו נעשה ונשמע. בחינת שמע, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה זאת אומרת? שגם הדין וגם החסד הם אחד. כי הקדוש ברוך הוא טוב וטוב, והדרך של הטוב זה להיטיב לאנשים. ואיך אנחנו עושים את, מחכים את, את, את הקדוש ברוך הוא? דרך זה שגם אנחנו נהיטיב עם, עם כל מי שנמצא סביבנו. קודם זה אתה משפחתי, ואחר כך זה כל מי שסובב אותנו. נעשה טוב לכולם, והכל בסבר פנים יפות. למה? ולא בין שיניים מחלב, יותר חשוב מחלב. והוא ממשיך ואומר, שהיה להם יראה חיצונית,
בטח היה להם ראייה חיצונית. למה? כי הם ראו את כל הניסים שעשה להם הקדוש ברוך הוא, את עשרת המכות שעשה בנסל מצרים ולא נגע בהם, פתח להם את ים סוף ל-12 שבילים, ניסים מאוד גדולים. כל המים שעמדו היו המים שקופים, ויכלו לקחת איזה פרי מה שהם רוצים לאכול, וראו אחד את השני, הייתה אהבת חינם ביניהם. אז ראייה חיצונית היה להם על ידי בחינת צאו מרום עיניכם, הסתכלו וראו כל מה שקורה סביב, והרסו מרום עיניכם, סופי תיבות, שמע. ולכן, ואחר כך על ידי התורה במעמד הר סיני, נזדקחו יותר, על ידי שנעשה חרות על הלוחות, אל תקרי, חרות אל החירות, הם נעשו חופשים מיצרה, כי כבר היה להם יראת שמיים פנימית. ובעירת שמיים החיצונית, הקדוש ברוך אומר להם, תזכחו את עצמכם בגוף, איך זכחו את עצמם בגוף, 3 ימים לא יתקרבו לאישה, ואז תבלו במקווה, ואחר כך הפנימי היה, כשהם נכנסו, כשהם ראו, קיבלו את התורה, זיכח אותם מבחינה פנימית, ואז בעצם נעלם המוות, בבילה המוות, לנצח. רק כשחטאו בעגל חזר בחזרה המוות. בעצם הם הגיעו לתיקון של האדם הראשון. בזכות העירת שמיים הפנימית שהם קיבלו. שהיו בחינת חירות, בחינת התפשטות הגשמיות, שלא יהיו משובדים לטבע ולתאבות ולגשמיות, כמו שבא עשיו על יעקב עם 400 חילות בטבע וגשמיות, ואו לירה מעונש גשמי, בגלל שראו כל מה שהוא עשה, שזה יראת השמיים חיצונית, רק כל יראתם הייתה בבחינת בושת מגודל רוממותו התברך, שהוא עיקר, עיקרה ושורשה לכל עלמין. הם הבינו שהקדוש ברוך הוא, אלוקים זה הכל, והכל זה אלוקים. שהכל הבל הבלים אומר שלמה המלך. הבל הבלים אמר שלמה המלך. 7 הבלים. הכל הבל הבלים. זה הכל בנדמה לי. ורק אנחנו, בגלל שאנחנו בכל כך אמוציונליים, אז קשה לנו לתת לשכל, לרציונל, להשתלט על האמוציונל, על הרגש שלנו. עם השכל, השכל היה משתלט על הרגש, היינו רואים את האמת, אבל אנחנו לא תמיד רואים את האמת, ובמקום שנגמר, השכל מתחילה האמונה. זאת אומרת שאנחנו לא מבינים מה קורה סביבנו, ואנחנו רואים, לא עלינו כל מיני דברים קוראים, תדעו לכם שזה המבחן, כל המבחן, מהיום שנולדנו, עד היום שאנחנו יוצאים, זה מבחן של אמונה. מה זה אמונה? זה אמן ו-קי. ו-קי זה להשלים שם השם, כי יד על כסייה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. ו-קי זה השלמת השם. דרך צדקה אנחנו משלימים את שם השם. ככה משלימים ו-קי, כמו אמרנו, מתברך ב-11 ברכות. זה ו-קי. אנחנו משלימים שם השם. ואמן, אנחנו מחברים עולמות עליונים ותחתונים, כי בעולם הזה זה אבנות, השם של הקדוש ברוך הוא זה 65, ובעולמות עליונים זה י-קי ו-קי, שזה האילן, אילן החיים. עליו זה האילן שעליו בנוי הכל. השם אלוקים, שזה שם הדין, זה לבוש לשם של החסד של הקדוש ברוך הוא י-קי ו-קי. ולכן בסייעתא דשמיא אנחנו מחברים עולמות עליונים ותחתונים, כשאנחנו עונים אמן, וי"ק ו"ק זה 26, אז שם הדמות זה 65, ביחד 91, 91 זה אמן בגימטריה, א' זה 1, מ' זה 40, נ' זה 50, ביחד 91. בסייעתא דשמיא, כשאנחנו עושים את זה, אנחנו בונים סוכה. משוחחים על הסוכה, פרק כ"ז בתהילים. אנחנו ממש, השם משוחח עלינו בסוכה, למה? כי סוכה זה כ"ו וו וסמך והי. סמך זה 60, ה' זה 5, 65 זה שם אדנות, כ"ו זה 20, וו זה 6, וו זה 6, ביחד זה 26, י"ק ו"ק, ביחד זה 91. זה סוכה. ואז מי אנחנו? אנחנו תחת בצל האילן. אילן, א' זה 1, י' זה 10, ל' זה 30, ונון זה 50, 91. איזה אילן י"ק ו"ק של השם. איך אנחנו מגיעים לזה? בעזרת השם, כשאנחנו עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, ויש לנו יראת השם פנימית. ולכן, נקרא הר חורב, גימטריה יראה. חורב בגימטריה אומר בת עין, זה יראה. למה? כי שם השיגו ישראל עיקר היראה, שיראה פנימיות. עד שהחטא גרם להם ונסתלקו. זאת אומרת שהם השיגו את היראה הפנימית בלב, אז בסייעתא דשמיא נעלם החטא של האדם הראשון, התוקן החטא של האדם הראשון, והגענו למצב בבילה המוות לנצח, ועכשיו יכולנו לקבל משיח. אבל הנה נפלנו. נפלנו כי הראה להם היצר רע, כאילו משה רבינו מת, כי הוא בושש לבוא, וחטו בחטא העגל. ועוד הפעם חזר העולם לאותו מצב, ועוד פעם צריך תיקון. ועוד פעם יכולנו להגיע לתיקון עם המרגלים, שנכנסו לארץ ישראל, כמעט
פתרו את כל הבעיה, והיה תיקון לאדם הראשון, ועוד פעם היה כבר מצב כמעט של בילה המוות לנצח, ואז בא פלוני ופלונית, הסמך מהם ואשתו, ובאו והפילו אותם בגאווה, כי אב טיפוס של כל המידות הלא טובות זה גאווה. אב טיפוס של כל המידות הטובות זה ענווה. ולכן הפילו אותם בגאווה. איך אנחנו יודעים שרק ענווה מרככת את הדילים על היום? כי אומר על זה בת עין, לילה ויום, יום יוד זה, לילה למד זה 30, יוד זה 10, עוד למד זה 30, ה' זה 5, ביחד זה 75. יום יוד זה 10, ו' זה 6, ומם זה 40, ביחד זה 56, 56 ועוד 75 זה 131 כמניין ענווה. עין זה 70, נון זה 50, ו' זה 6, עוד ה' זה 5, 131 זה מניין ענווה. תשימו לב בנות יקרות, 131 זה השם של יצר הרע שהוא שרו של עשיו, סמך זה 100, מם זה הסמך מם, סמך זה 100, מם זה 40, זה 100, וכל, הקוף זה א' בעצם, א' זה 1, ל' זה 30, ביחד זה 131, מידת הענווה של האדם סותמת את הפה של היצר הרע. כשאדם יש לו מידת ענווה, לא, רק תשימו לב, למדנו מיעקב אבינו, קטונתי מכל החסדים, ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן, אתם זוכרים, הוא עבר רק במקל שלו, היה אני, אתם זוכרים, שיעקב אבינו ברח, יצא ויצא יעקב ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרן, אתם זוכרים, הוא יצא עם אביו, נתן לו כסף וזהב, נתן לו הרבה דברים, ועשיו רצה להרוג אותו, שלח את אליפז את הבן שלו להרוג אותו, רצה לעשות כיבודה ואליפז הלך ובא ליעקב בינו ולא יכל להרוג אותו, אמר לו, כי אתה רבי, יעקב בינו לימד אותו תורה, אמר, אתה רבי, איך אני ארוג אותך? אמר לו, תראה, תיקח, אני אביא לך את כל מה שנתן לי אבי, תיקח את הכל, ונשאר לו רק המקל, ואמר לו, אני חשוב כמת. ולכן בסייעת הנשמעת אנחנו רואים שמידת הענבה מרככת דינים. ועל איך אנחנו יודעים? כל זה מוסתר בתוך המילה בראשית, כי בבראשית אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, שהמצווה הראשונה זה יראת השם. ראשית חוכמה יראת השם, זה המצווה הראשונה, יראת השם. בואו תסתכלו, בראשית מורכב מיראת ושב, שב בתשובה. אתם רואים? יראת ושב בתשובה. ולכן יראת בגימת ראיות זה 10, ראש זה 200, א' זה 1, ת' זה 400, ביחד זה 611 כמניין תורה. ת' זה 400, ו' זה 6, ראש זה 200, והי זה 5, זה תורה. כלומר, מה מביא ליראת השם? זה בעצם בסייעת הדשמי לימוד התורה. כל המטרה של לימוד התורה זה לזכך את הנפש, לעדן את הנפש. אז אדם שיש בו מידות טובות, יש בו תורה. אדם שאין בו מידות טובות, לא משנה כמה תורה ימד, אין בו תורה. כי כל התורה שלו הולכת לסמך מם ולאשתו. הולך לחיצונים. ולכן, מה רצה הקדוש ברוך הוא שנלמד תורה ונקיים את המצוות בכדי שנעדן את הנפש ושנדמה לקדוש ברוך הוא? ראוי שאדם ידמה לקונו, ככה אומר רבי משה קורדובר בתורה דבורה. זאת אומרת שלא מספיק לראות כאדם, כי אפשר להיות בהמה בגוף של אדם, אלא צריך באמת לזכות להיקרא אדם. אז בנות יקרות, איך עושים את זה? אז אנחנו עושים את זה במעשה הצדקה, אבל בואו נסתכל. אז כשבן אדם אין לו יראת השם אמיתית, ובעצם הוא לא, אין לו יראת השם פנימית, היא רק חיצונית, מהפה החוצה, הוא רק מתלבש ועושה את הכל בחיצוניות, אבל לא ממש בפנימיות, הוא רץ לבית כנסת, הוא עושה, אבל הוא לא בפנימיות יש לו יראת השם, אלא מלא לשון הרע לא עלינו, ולא מסביר פנים לאנשים, מוציא דיבה שלא נדע, ויש לו מידת הגאווה, כי כל זה מגיע ממידת הגאווה. אומר על זה ישעיהו הנביא, לא ידעו ולא יבינו כי תח מראות עיניהם. אנחנו רואים כאן, כי תח עינות עיניהם מהשכיל ליבותם. זאת אומרת שאין להם יראת השם פנימית, יש להם רק יראת השם חיצונית.
כשהיינו במעמד הר סיני, קיבלנו יראת השם פנימית, באותו רגע שקיבלנו את התורה, וכל אחד הבין שאלוקים זה הכל, והכל זה אלוקים, והכל זה הבל הבלים בעולם הזה. אלא אם יש בירה, אמר אברהם אבינו, אז יש בעל הבית לבירה, יש מנהיג לבירה, והמנהיג זה הקדוש ברוך הוא. והנשמה שהוא נתן לנו, אנחנו נמצאים פה בהשאלה, בסייעתא דשמיא. ולכן בנות יקרות, כשאנחנו רואים את זה ואנחנו מבינים את זה, אז אנחנו מקבלים את הטוב ואת המוטב, זאת אומרת גם את היסורים שבעצם לא יסורים. אנחנו למדנו את זה בשיעור הקודם, שבעצם אין באמת יסורים. זה הכל בסייעתא דשמיא טוב. בעולם הבא כשאנחנו רואים את כל התמונה, אז אנחנו אומרים על הכל, גם על הטוב וגם על האתגרים שלנו בעולם הזה, על כל זה אנחנו אומרים הטוב והמיטיב. רק בעולם הזה זה נדמה לנו שהטוב זה הטוב המיטיב, והלא טוב אנחנו אומרים ברוך דיין האמת. אבל האמת היא שכשאנחנו יוצאים מהעולם הזה ורואים את האמת, הכל זה הטוב המיטיב. איך אנחנו הופכים את הדינים, את כל האתגרים שבאים עלינו, לטוב? דרך קטונתי מכל החסדים, דרך יעקב אבינו מלמד את הילדים שלו. זאת אומרת מידת הענווה. כשאדם יודע את המקום שלו בעולם הזה, כשאדם יודע את המקום שלו בעולם הזה, הוא לא מתבלבל ותח עיניו. הוא לא מתבלבל ומסתכל בעולם הזה כמו שרוצה עשיו הרשע, שאנחנו נראה את העולם הזה כי אלוקים זה מידת הדין וזה הטבע, שנראה שהכל זה טבע. אין טבע. עם ישראל זכה שיש לו שני שמות. לעם ישראל יש שני שמות של הקדוש ברוך הוא. לכל אומות העולם יש שם אחד, אלוקים. מי אלה? זאת אומרת שמידת הדין שולטת בהם זה הטבע, אבל לא עם ישראל. עם ישראל מעל הטבע, בגלל זה יש לנו כל הזמן ניסים ונפלאות. תסתכלו על עם ישראל, מלחמת יום העצמאות. מי היה מאמין שעם ישראל ינצח מלחמת יום העצמאות? אפילו נשק לא היה לנו. זה הכל ניסים משמיים, כי זה השם יתברך שומר לנו. כשעם ישראל מתנהג כישראל, אנחנו עולים לדרגה רוחנית יותר גבוהה של דעת את השם, אז הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים בשם יוד קי וב קי. כי מעלינו נמצא אלוקים ויוד קי וב קי. אלוקים זה הטבע, זאת אומרת האש שורפת, החזק מנצח, זה הטבע. אבל לנו יש את האפשרות להפעיל את יוד קי וב קי, את שם השם שהוא האילן, עץ החיים של כל העולם הזה, שעליו בנוי כל העולם, הכל מלובש בזה. וככל שאדם מתקרב לקדוש ברוך הוא ויש לו יראת שמיים פנימית, זה לא מספיק מהפה החוצה. אמונה אמיתית בקדוש ברוך הוא, כי בלאו הכי נכנסנו ואנחנו יוצאים מהעולם הזה. ואז אנחנו עומדים ביום הדין הגדול ונשפטים על ידי הקדוש ברוך הוא. ולכן בסייעתא דשמיא, כשאדם זוכה לראות את האמת בעולם הזה, מה מבקש הקדוש ברוך הוא? והאמת והשלום אהבו. אומר זכריה הנביא, זה מה שאני רוצה, למה? כי לא מצאתי כלי מכיל ברכה לעם ישראל, אלא השלום. אבל אין שלום אם אין אמת. אז כשיש, במה זה אמת? אמת זה דבקות בקדוש ברוך הוא, כי זה החותמת של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שאין שתי רשויות, יש רשות אחת, רק הקדוש ברוך הוא, וכל מה שביקש מאיתנו לעשות בעולם זה הוא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר, ובחרתם בחיים. הקדוש ברוך הוא אומר לנו לבחור בחיים. לכן בנות יקרות, וברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם גורמים לירדן שירד דין, שהדין ירד ומה יהיה טוב, ידעת את השם, זה מה שישלוט. ולכן בסייעתא דשמיא, מה זאת אומרת דעת? יראת השם, אומר שלמה המלך במשלי, יראת השם ראשית, ראשית דעת. אז מה זה דעת? אנחנו רואים מה זה יראת השם, ראינו עכשיו כאן. אנחנו רואים שבראשית זה יראת ושב, שם בתשובה, יראת שבגימטריה שווה לתורה, זאת אומרת לימוד התורה, ובסייעתא דשמיא, תורה בגימטריה ויראת בגימטריה, יראת שמיים פנימית, בעצם מבטלת את סמך מם ואשתו, פלוני ופלונית. סמך מם זה 131, אמרנו מידת הענווה, מבטלת את היצר הרע, סותמת לו את הפה, אז בעצם הוא 131, ואשתו היא 480, אסור להזכיר את השם שלה, ביחד זה 611. וזה בסייעתא דשמיא, אומר רבי צבי אלימלך מדינוב, שיראת השם אמיתית מבטלת את פלוני ופלונית. ולכן לימוד התורה גורם לנו ליראת השם. למה? כי הקדוש ברוך הוא שם את העצמיות שלו בתוך התורה עצמה.
אז שאדם קורא את פרשיות התורה, והוא קורא בתורה ולומד תורה ומתפלל תפילה דאורייתא ותפילה מהסידור ומהמחזור, הקדוש ברוך הוא מאיר באותיות של האלף, באותיות הקודש, מאיר לו בנפש ומנקה אותו, מזכך אותו, בכדי שהכלי, שהוא יהפוך להיות כלי לתורה של הקדוש ברוך הוא. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו, אלא בתוכם, כל אחד מאיתנו הופך להיות מקדש מעט. אז זה מתחיל מאיתנו בצורה אינדיבידואלית, כל אחד מאיתנו, ואחר כך הבית שלנו הופך להיות מקדש מעט לקדוש ברוך הוא, ואז גם כל עם ישראל הופך להיות מקדש מעט. וכשאנחנו מקדש מעט לכל אומות העולם, אנחנו מביאים את האור של השם לכל העולם. זה התפקיד שלנו בעולם הזה. בני בכורי ישראל, הבן הבכור הוא דוגמה לכל יתר הילדים. מכוחו נבראים באים לעולם כל יתר הילדים. ולכן הבכור יורש פי שניים. ולכן בנות יקרות בסייעתא דשמיא, אנחנו רואים שבפירוש הוא אומר כאן שמגיעים ליראת השם פנימית. אז בעצם איך אנחנו מגיעים, אבל קודם אני רוצה להראות לכם מה זאת אומרת שתח עיניהם. אז תח זה תת, זה תת וחת. תת וחת זה בתח, אתם רואים? בתח מורכבת מבית ותת וחת. חת ותת שמפכים את המקום שלהם זה חטא. אבל אם מוסיפים לזה ביטחון בקדוש ברוך הוא, מוסיפים לזה את המהות של בריאת העולם, שזה בראשית, זאת אומרת העולם הבא, ויש לנו לעם ישראל עולם הבא והעולם הזה, ויש לנו יצר טוב ויצר רע, הכל הולך בשניים, שאנחנו לוקחים את הבית של בראשית ומצרפים לתח, אנחנו מקבלים בתח, בסייעתא דשמיא. אז מה אנחנו מקבלים? השקט ובטח, עד עולם, עד זה שם השם, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, למדנו את זה בשיעורים קודמים, עד זה בגימטריה השם, השם של ביטחון בהשם אומר אריזל. זה עד עולם, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא מגן עלינו ועושה לנו ניסים מעל הטבע. ולכן בסייעתא דשמיא, כשאנחנו מיישמים אמת ושלום, אמת מתחיל באלף, שלום מתחיל בשין, ביחד זה אש. במקום שיהיה איבה ושנאה ששניהם מתחילים באלף ושין, יהיה אמת ושלום נדבוק, והאמת והשלום אהבו. נדבוק באמת בקדוש ברוך הוא ונהיה בבחינת חיים, כי בעצם אנחנו דבקים בעץ החיים, כשאנחנו דבקים באמת, ושלום אנחנו מבטלים את עשיו, כי שלום שין זה 300, למד זה 30, ו' זה 6, 40 זה מם זה 40, זה 376, זה שווה לעשו, עין זה 70, שין זה 300, וב זה 376. השלום שאנחנו יוצרים בינינו בעצם מבטל את גלות עשו, מבטל את עשו ומבטל את השר שלו, את הסמך מם. איך נגיע לשלום? רק דרך ענבה. איך אנחנו נעשה את זה בסייעתא דשמיא? כתוב מסכת ברכות, דף למד ב', כתוב כך, תנו רבנן, ארבעה צריכים חיזוק, ואילו הם, מה זה ארבעה שצריכים חיזוק? תורה, מעשים טובים, תפילה ודרך ארץ. זאת אומרת, אנחנו צריכים שיהיה לנו דרך ארץ. אנחנו צריכים לדעת איך להתנהג עם בני אדם, גם כשלא הולך לנו הכל בחיים. אם אנחנו מחייכים לעולם, העולם יחייך אלינו בחזרה. למה? כי זה מידה כנגד מידה. אם אנחנו, אפילו שיש לנו שברון לב, תדעו שיש גם הבדל גדול בין עצבות ודיכאון לשברון לב. כי עצבות ודיכאון הם מהיצר הרע. עצבות ודיכאון זה מהיסוד של אפר. גם את זה למדנו דרך הספר של רבי חיים ויטל, שערי קדושה, למדנו את זה כבר בשיעורים אחרים, בלי נדל, אולי גם נחזור על זה, על ארבעת היסודות, עצב ודיכאון בא מיסוד אפר, שהוא מונע מאיתנו אפילו להתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל שברון לב, זאת אומרת שאני מצטער שיצאתי נגד הקדוש ברוך הוא, ותדעו לכם, כשאנחנו מצטערים, כשאנחנו מבקשים ומתביישים שלא עשינו רצונו של הקדוש ברוך הוא, השם פותח לנו את כל השערים. פיתחו לי חודה של מחט, זאת אומרת, תפתחו לי חור של, כמו חודה של מחט, ואומר הקדוש ברוך הוא, אני אפתח לכם שבילים לתשובה. אני אשלח לכם שליחים שיעזרו לכם לעשות תשובה, אומר הקדוש ברוך הוא. ולכן כל יום כשאנחנו מתעוררים בבוקר, זה יום חדש לעשות בו תשובה. זה עוד יום שהדף נקי ואנחנו יכולים לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, אפילו אם לא עשינו קודם. השם מחכה לנו, ואברהם זקן בא בימים.
מה זאת אומרת אברהם? אברהם בא עם כל הימים שהוא חי בהם, ספר וכל יום ויום נמצא בו, עם כל הדברים שהוא עשה. זאת אומרת שכל יום כשאנחנו, השם מאיר אותנו בבוקר, יש לנו זכות לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, וזה לא דבר מובן מאליו. אז איך אנחנו בעצם נעשה בסייעתא דשמיא רצונו של הקדוש ברוך הוא? אז אנחנו נעשה את הצדקה, דיברנו על צדקה בחיוך, צדקה ב... צדקה דיברנו על, על שאנחנו נחייך, לא רק שניתן צדקה בכסף או בבגדים או באוכל, אלא כל מה שנעשה נעשה עם רוח טובה, במידה שאנחנו מודדים ימדדו לנו. כשאדם מחייך לעולם אפילו שיש לו אתגרים, אז הוא זוכה בסייעתא דשמיא להרחיק את כל, מה זה אתגרים? זה כל מלאכי המשחית שיצרנו ומציקים לנו. אז מה קורה? כשאנחנו מחייכים ומראים הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא ואומרים חטאתי, עוויתי, פשעתי, ונותנים הרגשה טובה לכל מי שנמצא סביבנו, והאנרגיה שאנחנו מפיצים היא אנרגיה חיובית, ואנחנו מסתכלים על החצי כוס המלאה, חצי כוס מלאה, מי הוא אדם חכם שמסתכל על החצי כוס המלאה? כי חצי זה חטא, כוס זה חף, מלאה זה מם, זה חכם, אדם חכם שמסתכל על מה שיש לו ושמח בזה, זהו עשיר השמח בחלקו. לא שמח, לא כתוב שמח ביחטה שלו, בכמה בתים, בית קיץ, בית חורף, במסעדות שיש לו, בעסקים שיש לו, לא כתוב השמח בחלקו במה שנתן לו הקדוש ברוך הוא. הוא בא, הביא אותנו לתיקון כאן. לכן מי ששמח מרקח דינים מעל עצמו ומביא, מרחיק את המלאכים השחית ומקרב את המלאכים הטובים סביבו, מלאכים של אור סביבו. ולכן אומר על זה שולחן ערוך, קיצור שולחן ערוך, הלכה 147, פרק 147, הלכה ג' כיבוד הורים. זהו כיבוד, מאכילו ומשקהו, מלביש ומכסהו, וזה נכון לכל, לכבד את כל בני אדם, מכניס ומוציא, ויתננו לו בסבר פנים יפות, שאפילו מאכילו בכל יום פתומות, זאת אומרת אפילו מאכיל אותו יונים מלאים או עוף ובשר, כל יום נותן לו שפע, והראה לו פנים זרופות, נהנש עליו, השם מעניש אותו. תתארו לכם, אם אנחנו עושים מצווה והמצווה היא בסבר פנים זרופות, ואנחנו לא מסבירים פנים לאדם, כי לא רק שלא עשינו מצווה אלא עשינו עבירה, אנחנו נהנשים על זה. אני הולכת למסכת זרעים במשנה תורה לרמב״ם, הלכות מתנות אביונים פרק י', וכתוב הלכה ד', כל הנותן צדקה לעני בסבר פנים רעות ופניו כבושות בקרקע, אפילו נתן לו 1,000 זהובים. אתם יודעים מה זה? 1,000 מטבעות של זהב. אפילו נתן לו 1,000 זהובים, איבד זכותו והפסידה. אלא נותן לו בסבר פנים יפות ובשמחה, ומתעונן עמו על צרתו, שנאמר, אם לא בכיתי לקשי יום אגמה נפשי לאביון, ומדבר לו דברי תחנונים ונחמות ולב אלמנה ארנין. אז הוא זוכה לכל הברכות מהקדוש ברוך הוא. אתם זוכים 6 ברכות על הכסף עצמו שהוא נתן, ועוד 11 ברכות כמניין וכי משלים את שם השם, ביחד 17 ברכות כמניין טוב דעת את השם. השם מרעיף עליו ברכות, כל מה שיבוא עליו יהיה רק לטובה. זה לא רק עליו, עליו, על הילדים שלו, על, על, על כל מי שסובב אותו, כל האנרגיה, ואחר כך על כל עם ישראל ועל כל העולם כולו. איזה זכות גדולה להראות פנים מהירות לאדם כשאנחנו עושים מצווה. מה עושה ואיך אנחנו מגיעים לידי זה? אך ורק בבחינת הענווה. לכן בסייעתא דשמיא, כי אם לא, אז כי תח מראות עיניהם. כי אנחנו לא מבינים, זה סימן שאנחנו לא מבינים, איך אנחנו עברתי את הירדן, איך אני מרכך את הדינים, ירדן, זאת אומרת ירד דין, ואני הופך אותו לטוב, על ידי זה שקטונתי מכל חסדים. מזה הופך בסייעתא דשמיא יעקב אבינו את הלילה ליום, את הדין, לילה זה דין, יום זה חסד. איך הוא הופך את זה? לילה ויום, אומר בת עין, לילה זה 75, יום זה 56, ביחד זה 131. אפשר להפוך את הלילה ליום, רק את הדין לחסד, רק על ידי מידת הענווה. וכשהוא יש לו מידת הענווה, זה כשהוא זוכר את המקום שלו בעולם הזה, שהוא לא שוכח מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך. דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. אף אחד לא יכול לברוח מזה.
כולנו ניתן דין וחשבון. הנשמה כשיורדת לעולם הזה היא לא רוצה לרדת. היא מתחננת לקדוש ברוך הוא להישאר למעלה, ליהנות מזיו אורו של הקדוש ברוך הוא. אבל בכדי שיהיה לה זכויות הוא מוריד אותה לעולם הזה. כי מתחת כיסא הכבוד שהנשמה נמצאת, אז היא נמצאת בחסד. היא לא עבדה בשביל זה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, ביתי אני מוריד אותך לעולם הזה. תהי צדיקה. אורנות מסבב אותה בגן עדן, שתראה מה קורה לצדיקים בגן עדן, ומסבב ולקח אותה לגיהינום, שתראה מה קורה לרשעים בגיהינום. ואחר כך מוריד אותה ושם לה מלאכים שישמרו עליה במאימה שלא תברח. והם מלמדים אותה תורה. וכשיוצא התינוק ממאימו, בא יצרה נותן לו מכה על השפתיים בכדי שלא יזכור. התפקיד שלנו זה לחפש אחר האמת, כי האמת זה אהבה. זה אות האמת, זה עץ החיים, זה הוו. וו זה אות החיים. ולכן אומר, זה הזוהר הקדוש, וו זה אות החיים, אומר רבי שמעון בר יוחאי. ולכן זה התפקיד שלנו בעולם הזה, לחפש את האמת. ועל ידי חיפוש האמת זה לדבוק בקדוש ברוך הוא. ואם אנחנו לא חיפשנו את האמת ודבקנו בהבל הבלים של העולם הזה, ולא קידשנו את הכל לשם שמיים, כלומר, צריך לקנות בית, ברוך השם, אז כשקונים בית מה עושים? מקדשים, משאירים חלק קטן שהוא לא גמור בשביל שנזכור את בית המקדש. ואז שמים מזוזה, אז הנה עשינו מצווה. עושים חנוכת בית, אז כל לשם שמיים אומרים, בניתי את הבית הזה, לעשות בו את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז כל הגשמיות, אנחנו מעלים אותה לרוחניות. שום דבר לא נשמר גשמי, זה הכל הופך להיות רוחני. ולכן בסייעת הדשמי, כשאדם מתייחס רק להבל הבלים, ולא נותן את התפקיד, אומר הקדוש ברוך הוא, עשור תעשר בשביל שתתעשר. אומר הקדוש ברוך הוא, תיתן מעשר, זה המצווה היחידה בתורה שמותר לבחון את הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, כשאתה נותן מעשר, זאת אומרת, אתה מאמין, ואתה יודע שזה ממני הכל. לי הכסף והזהב נאום השם, אומר הקדוש ברוך הוא בחגי הנביא, שלי זה הכסף והזהב, זה לא שלך. אני נתתי אותך שליח בעולם הזה. אז אתה תיתן מעשר ותיתן צדקה, אז אתה מראה אמונה בי שאתה יודע שזה לא שלך. ואז אתה דבק בעץ החיים שזה וב ברכות אתה מקבל. עץ החיים זה האות וב. זה וב קצוות. ועץ החיים זה אמת. זה הוו, זה אמת. אמת זה יעקב, שיהיה בחיר האבות, שהוא גמר את התיקון לאדם הראשון. ולכן בנות יקרות, בכדי לרקח דינים, אנחנו יודעים קטונתי מכל החסדים, צריך מידת הענווה, ולכן מידת הענווה מובילה לשלום. לך נא, ראה את שלום אחיך, אומר לו יעקב אבינו ליוסף הצדיק, לך נא, ראה את שלום אחיך, את השלום, לך תחפש שלום בינך לבין בין האחים שלך, בסייעתא דשמיא. ועל כל פשעים תכסה אהבה, אומר שלמה המלך במשלי. זאת אומרת, איך מגיעים לאהבה? רק כשדבקים באמת ובשלום. אדם שמחפש אמת ושלום, גם יהיה לו אהבה לכל האנשים שנמצאים סביבו. ואז בסייעת הדשמי, אנחנו נשים יקרות, כתוב אישה יראת השם היא תתהלל. זאת אומרת שיש לנו יראת שמיים פנימית אמיתית בעזרת השם, אז הקדוש ברוך הוא מרעיף עלינו, ולא רק עלינו, על כל עם ישראל ועל כל העולם כולו, הם מזדקים איתנו. למה? כי בראשית ברא אלוקים, ראשית תבואתה זה עם ישראל, בראשית דרכו זה התורה, ברא הקדוש ברוך הוא את העולם אך ורק בשביל עם ישראל, שילמדו תורה וישמרו את השבת, ועל ידי זה יש קיום לכל העולם. בדרך השמירת השבת אנחנו בעצם שותפים לקדוש ברוך הוא בבריאה של עוד 6 ימים של השבוע שבא אחריו. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו להפוך את הלילה ליום, את הדין לחסד בעזרת השם, ושהקדוש ברוך הוא בזכות זה יזכה אותנו, שנקנה לעצמנו את מידת הענווה עם יראת שמיים פנימית, לא רק חיצונית אלא גם פנימית בעזרת השם, ונזכה לקדם בני משיח צאתנו בחמים בוים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו, בדבר הלכה יחיד ברבים, הלכה כיחיד, הלכה כרבים, סליחה, יחיד ברבים, הלכה כרבים, ובעזרת השם תלינו בטוב ותקיצו בשואה ורחמים. השם יברך אתכם. אמן.